פרק גימל. ואלה תולדות אהרון ומשה ביום דיבר אדוני את משה בהר סיני. ואלה שמות בני אהרון הבכור נדב, ואביהו אלעזר ואיתמר. אלה שמות בני אהרון הכהנים המשוחים, אשר מילא ידם לכהן. וימות נדב ואביהו לפני אדוני, בהקריבם אש זרה, לפני אדוני במדבר סיני, ובנים לא היו להם, ויכהן אלעזר ואיתמר על פני אהרון אביהם. וידבר אדוני אל משה לאמור, הקרב את מטה לוי והעמדת אותו לפני אהרון הכהן, ושרתו אותו, ושמרו את משמרתו ואת משמרת כל העדה, לפני אוהל מועד, לעבוד את עבודת המשכן. ושמרו את כל כלי אוהל מועד, ואת משמרת בני ישראל, לעבוד את עבודת המשכן. ונתת את הלוויים לאהרון ולבניו, נתונים נתונים המה לו, מאת בני ישראל, ואת אהרון ואת בניו תפקוד, ושמרו את כהונתם, והזר הקרב יומת. וידבר אדוני אל משה לאמור, ואני הנה לקחתי את הלוויים מתוך בני ישראל, תחת כל בכור פטר רחם מבני ישראל, והיו לי הלוויים, כי לי כל בכור ביום הקותי, כל בכור בארץ מצרים, הקדשתי לי כל בכור בישראל, מאדם עד בהמה, לי יהיו אני אדוני. וידבר אדוני אל משה במדבר סיני לאמור, פקוד את בני לוי לבית אבותם ומשפחותם, כל זכר מבין חודש ומעלה תפקדם. ויפקוד אותם משה על פי אדוני כאשר צווה. ויהיו אלה בני לוי בשמותם, גרשון וקהת ומררי, ואלה שמות בני גרשון למשפחותם, לבני ושמעי, ובני קהת למשפחותם, עמרם ויצהר, חברון ועוזיאל, ובני מררי למשפחותם, מחלי ומושי, אלה הם משפחות הלוי לבית אבותם. לגרשון משפחת הלבני ומשפחת השמעי, אלה הם משפחות הגרשוני, פקודיהם במספר כל זכר, מבין חודש ומעלה, פקודיהם 7,500. משפחות הגרשוני אחרי המשכן יחנו ימה, ונשיא בית אב לגרשוני אליסף בן לאל, ומשמרת בן גרשון באוהל מועד, המשכן והאוהל, מכסהו ומסך פתח אוהל מועד, וקלעי החצר ואת מסך פתח החצר, אשר על המשכן ועל המזבח סביב ואת מטריו לכל עבודתו. ולקהת משפחת העמרמי, ומשפחת היצהרי, ומשפחת החברוני, ומשפחת העוזיאלי, אלה הם משפחות הקהתי. ומספר כל זכר מבין חודש ומעלה, 8,600 שומרי משמרת הקודש. משפחות בני קהת יחנו על ירך המשכן תימנה, ונשיא בית אב למשפחות הקהתי, אלי צפן בן עוזיאל, ומשמרתם, הארון והשולחן והמנורה והמזבחות וכלי הקודש, אשר ישרתו בהם, והמסך וכל עבודתו. ונשיא נשיאי הלוי אלעזר בן אהרון הכהן, פקודת שומרי משמרת הקודש, למררי משפחת המחלי ומשפחת המושי, אלה הם משפחות מררי. ופקודיהם במספר כל זכר מבין חודש ומעלה 6,200. ונשיא בית אב למשפחות מררי, צוריאל בן אבי חייל, על ירך המשכן יחנו צפונה. ופקודת משמרת בני מררי, קרשי המשכן, ובריחיו ועמודיו ואדניו וכל כליו וכל עבודתו, ועמודי חצר סביב ואדניהם ותדותם ומטריהם, והחונים לפני המשכן קדמה לפני אוהל מועד מזרחה, משה ואהרון ובניו שומרים משמרת המקדש למשמרת בני ישראל, והזר הקרב יומת. כל פקודי הלוויים אשר פקד משה ואהרון על פי אדוני למשפחותם, כל זכר מבין חודש ומעלה, 22,000. ויאמר אדוני אל משה, פקוד כל בכור זכר לבני ישראל מבין חודש ומעלה, ושא את מספר שמותם.
ולקחת את הלוויים לי, אני אדוני, תחת כל בכור בבני ישראל, ואת בהמת הלוויים תחת כל בכור בבהמת בני ישראל. ויפקוד משה כאשר ציווה אדוני אותו את כל בכור בבני ישראל. ויהי כל בכור זכר במספר שמות מבין חודש ומעלה לפקודיהם, 22,000 ו-70,200. וידבר אדוני אל משה לאמור, קח את הלוויים תחת כל בכור בבני ישראל, ואת בהמת הלוויים תחת בהמתם, והיו לי הלוויים אני אדוני, ואת פדויי השלושה והשבעים והמאתיים העודפים על הלוויים מבכור בני ישראל. ולקחת חמשת חמשת שקלים לגולגולת, בשקל הקודש תיקח 20 גרה השקל, ונתת הכסף לאהרון ולבניו פדויי העודפים בהם. ויקח משה את כסף הפדיום מאת העודפים על פדויי הלוויים. מאת בכור בני ישראל לקח את הכסף 65,300 בשקל הקודש. ויתן משה את כסף הפדויים לאהרון ולבניו על פי אדוני, כאשר ציווה אדוני את משה.